אני רוצה שתראו. אני רוצה...
שלי, ושהלוואי שנהיה ביחד עד שנהיה תינוק. טריקיות כאלה, שתמיד הולכות ביחד. היא קצבתית כזאת, עם שפה משלה. איפה הטלפון? איפה הטלפון? תיקח את האף שלך.
קטן, כי דווקא נראית טוב. מצד שני זה יכול להיות לב, אבל היא אף פעם לא הלכה לב. לב תמיד היה המחלקה שלי. למה? את אוטומטית חושבת שזה משהו רע. היא אמרה שזה עניין של חיים ומוות. זה לא חייב להיות מוות? מה, אשתי ירצה תתברך לי כבר. אולי ברגעון, היא בטר באינפורגנס טקס, הביציות שלך כבר מעלות עובש. אז מה, יש מקרים, יש ניסים? רק אצל אנשים מאוד מסוימים קוראים ניסים. אתה לא מהמסים בשביל להשיג את הניסים האלה. הכל בסדר? נפלא. טוב. אני לא חייבת לסבול את התקיעות שלה. שבי. שבי. קפה? קפה זה בילוי. אני ככה היה פה את מדי סמול טוק. תקשיב העניין. סבלנות. בני איזה מספר וחצי. תרצה אותו דבר. רק חצי קפית. אם אתה היית רק שאתה חצי קפית? מה? אתה מסור לי לשנות את הרגלי שפיית הקפה שלי? תכף גם תגידי שהפסעת לאשר. לא הפסקתי לאשר. זה יהיה נורא אם אתה השני. נפסקת להשם. לפני חודשיים, הייתי חייבת. אוי, יוי. סופי, בלי דרום. יש שתי בנות! יש שתי בנות, יש שתי בנות! אני לא יכולה לתת שאני עומדת לי.
אני לא חושבת שאצליח להגיד I do. רגע, שם מלח בנעליים? אוי, שכחתי. לא שם מלח בנעליים! תעלבי אותה. למה אכפת לך שתשים קצת מלח? בשבילי. אני לא אשים מלח, כי זה מה שעושה לך מושבת. מה את יודעת עליי, סופי?
את מעליבה אותי, דיברנו כל יום שעה בטלפון. דיברנו 55 דקות עלייך, ו-5 דקות עלייך. בדיוק. גם את. איזה שטויות מדברת? את יכולה להגיד דבר כזה. יש מישהו בעולם שמכיר אותך יותר טוב ממני? ממני! תסלחי לי מאוד. תסלחי לי את מאוד. לי, תגידי לה, מי את החברה יותר טובה שלך? נו, תגידי לה, לא תיעלב. מאיפה את כל כך בטוחה שזו את? אני הייתי לידה. אותך היא בעיקר ראתה בעיתונים. זגזומה, אלוהים, משהו. לילי, תגידי לה מה. תגידי לה מה. מה שהיא תמיד אומרת. מה היא תמיד אומרת? שאני החברה הכי... זה מה שהיא אומרת לי. תמיד התכוונתי למה שאמרתי, באותו רגע. שוק! את בשוק! שאלה לי מה זה חברה טובה. אם חברה טובה זה להיות נאמנה ביצרה, אז זה סופי. בבקשה. אבל אם חברה טובה זאת התרוממות קלה מעל המציאות, אז זה תרצה. כלומר בבקשה. אז סבלת אותי כל השנים. לא אמרתי שסבלתי, אבל אתם דיברנו רק עלייך כל הזמן. אני מצטערת שהחיים שלי לא זוהרים כמו של תרצה. סליחה, אני אומרת מאוד קשה בשביל שהחיים שלי יהיו זוהרים. לילי פשוט נשוותה בפרסום שלך, זה הכל. עם היה לנו כזה כיף לנחם. לא היה דבר אחד שלא יכולנו לצחוק עליו. מתי זה נעלם? שלחתי את הספרים שלך. אני מצטערת, אני לא חושבת שאת דוסטויבסקי. מי? את. מי? את! מה את? איך את מרשה לעצמך כל הזמן להתלונן ולהאשים את כולם? מה יצא לך מכל הדיבורים הגדולים? שלושה ילדים, יש שלושה אבות שונים! שאף פעם לא משלמים מזונות בזמן! אני אף פעם לא אמרתי שאני דוסטויבסקי, אבל מי את? אני הוצאתי אותך. שלום. מה את היית לפני שהגעת אליי, אה? תומה קטנה ונדפת. לא היה לך חלומות אפילו. אני פתחתי לך את הראש, לקחתי אותך להצגות, הראיתי לך ספרים, לימדתי אותך להתלבש, לימדתי אותך להזדיין. ואת הלכת והגשמת את כל החלומות שלי.
לשמוע. פריז, פריז. את ממהרת? לא, אני צריכה להתקשר לארץ. בשביל מה? כי קלמתי. עם מי? עם מישהו. יותר נכון מישהו. ואני אשר לעבודה. תוכנית עבודות בטלוויזיה. מה לך בטלוויזיה? עוד 10 שניות נתקים מערות על האייפל. 10, 9, 8, 7. אני רוצה שעכשיו
שתגידו כל מה שאמרת עליי מאחורי הגב. אנחנו לא דיברנו עליי מאחורי הגב. הרי שכבר בשביל השנה שלנו בשירותים של התיכון דיברנו עליי מאחורי הגב. וקדימה, תגידו הכל. אוקיי! אני אומרת שאם החיים זה שדה של מרשים, אני משתדלת ללכת ביניהם. סטרופי. היא מתעקשת לגרור עליהם. והם נשארת מחוץ לגדר כדי לא ללכלך את החצאית. אמרנו שהשיא שלך היה בגיל 16 כשהיית מלכת הכיתה, ומאז את בנסיגה. צנונית בנסיגה, קרא לי לך. פחדנית, משעממת. שמרנית? בעיקר סנונית. אף פעם לא הבעת עמדה בשום ריב, אף פעם לא מתלכלכת. גם את חושבת ככה? גם היא חושבת ככה. זה לא סנוניות, זה בסך הכל פחד, מאינטימיות. תדבר איך קינאתי בכן על היכולת הזאת של לריב ולכעוס ולקנא. ולבואי שם אותי לצרוך פעם אחת כמו שצריך. אבל אני לא. אתן הדבר הכי קרוב למשפחה שהיה לי. ואני צריכה משפחה שלי. למי? מה קרה? מה יש לך? יש לי... בת. אוי! מה? יש לי ילדה, תינוקת. אימצתי אותה מדינה. אימצתי תינוקת? אימצתי תינוקת. מה פתאום? החלטתי להיכנס לשדה המוקשים. להביא אותה? כן, בטח, בטח. לני! לני! איך קוראים לה? רעות.